שלום, שמי עופר וייסקלוס ואני הבעלים של תמונת עם מערכות מידע. היום אדבר איתכם על הפתרון שאנו מציעים לחנות וירטואלית באינטרנט. אז מאחר והיום בעצם כולם מוכרים וקונים דרך האינטרנט, אנו מציעים לכם פתרון מאוד מאוד פשוט, זמין וזול למחירה דרך האינטרנט. בעצם כל אחד יכול למכור דרך האינטרנט, בין אם אתה בעל עסק קטן או עסק גדול, בין אם אתה מוכר בישראל או בחול. אז בעצם המערכת שלנו קודם כל היא מהירה, ובעצם המוצרים מוצגים בצורה מאוד מאוד פשוטה וברורה. הדבר השני, שזה גם מותאם לכל המכשירים, ממחשב לטאבלט לסמארטפונים, לאופן מלא. כל העבודה עם המוצרים, קטגוריות, בעצם מאוד מאוד פשוטה. אפשר להעלות מוצרים, את ההגדרה שלהם, לכל מוצר יש את התמונה שלו בעצם, ולפי קטגוריות, ואתם בוחרים את הדרך שבעצם הדברים יהיו באתר. בעצם יש גם אפשרויות של משלוח לפי יעדים, או איסוף עצמי, או להוסיף דמי משלוח. בעצם על כל הזמנה הלקוח מקבל הזמנה שלו במייל, ויש מספר אפשרויות לחיבור לכרטיסי אשראי או פייפל או כל אפשרות תשלום אחרת. הדבר האחרון הוא בעצם חיבור המערכת לפייסבוק או לוויקס, וכמו כן, כמו שאמרתי קודם, זה אתר גם יכול להיות תואם לטלפון נייד. השלב רכישה הוא בעצם ב-SSL, בדבר שהוא מובטח על השרתים. כמו כן אפשר להוסיף תקנון. עכשיו בעצם איך אתם, מה השלבי פיתוח של הדבר הזה? אז בשלב הראשון אנחנו מסדרים את החנות עבורכם, התשלום הוא חד פעמי עבור ההקמה, ולאחר מכן דמי שימוש חודשיים, עלות טיפול חודשית. למידע נוסף נשמח להגיע אליכם ולתת לכם חנות למשך 30 יום לניסיון. זה היה עופר וייסקלס, הבעלים של תמונת עם מערכות מידע. תודה.